לא נורמלי. לכל הציבור, לכל עם ישראל, וגם לראש הממשלה. וגם למזכיר. לא, לא מזכיר. זה ראש הממשלה. גברים, נשים וטף. כפי... מה
שמח, עם יבול גדול ומחיר מבטיח. קפצה זקנה. ידי החקלאי פיקח, והוא הנחיל זאת זה מכבר, שבלי בישון והדברה להצליח אי אפשר. אבל המבססים גאה להציג את התיירות. הם מקדמים ללא לאות את פני התיירות, שהשנה, ברוך השם, מגלה התעוררות. זה בטח קורה במיוחד לכבודם, הם חוגגים עכשיו עשור להיווסדם. Yeah.
сюда любви. Забери меня туда, где всегда одна весна, зима. באים לשטח, עומדים תוהים, למה פה עוד לא בונים? העם צועק בקול נרגש, באנו כדי לבחור מגרש. האמא אחריו לוחשת, היכן מדבר, היה נרפסת. חשבנו שהכל מוכן, הכל ארוז וכאן, זה גן. שמסביב שומעים,
מה את רוצה? מה עושה כאן דוד חביב? תוקע שלט, הולך סביב. בואו נחכה לראות בשלט את האותיות. שכונת ירדן, שכונה אחרת, דקה וחצי מהכינרת. וכך חלפה לה ועברה עוד עונה והשכונה. נכון, הכל סגור תפור, ורק מתי? זה לא ברור. הקיץ תם, נשבר החום, והשדה נותר יתום. והתקווה אל השכונה עוד תפעם בכל עונה. אך בין חשבן לבין כסלב, אל השדה שוב מתקרב, חקלאי אחד שלא נואש, עם שק של גרעינים חדש. ובעיניו קריצה מזיק, אם לא יועיל, גם לא יזיק. Oh, my God.